עד כאן הוסבר היחס הנפשי המיוחד שיש בין הורים לילדים ובין ילדים להורים על פי מצוות כיבוד הורים. כלומר, שאדם צריך לכבד את ההורים. והנה, כתוב בשולחן, מה שדיברנו עד עכשיו, כיבוד, זה הכוונה באופן פשוט, כמו לכבד מישהו, להעריך מישהו. לתת לו יקר וכבוד. והנה, כתוב בשולחן ערוך, איזהו כיבוד? מאכילו ומשקהו, מלביש ומכסה, מכניס ומוציא, וישמשנו בשעת דברים שהשמש משמש רבו. מצוות כיבוד הורים משמע שהבן צריך לעזור להוריו ולשמש אותם. בכך שהבן עוזר להורים ומשרת אותם, ומראה שהחיים שלהם מאוד יקרים בעיניו, שהרי בזכותם הוא חי. בעצם מה שאנחנו מנסים זה לתווך בין הפשט של הפסוקים, שזה לכבד, לבין להאכיל ולהשקות, שזה לשמש. לכאורה לא כתוב בתורה בכלל שצריך לשמש, זה חידוש. כאילו, אם אני אקרא רק את מה שכתוב בתורה, אני יכול שאבא והאימא הם יצטרכו להסתדר, אני לא חייב לשמש אותם, ו... אני צריך לכבד אותם. צריך להעריך אותם. כל אחד שאני מכבד אותו, אני צריך גם להאכיל אותו ולהשקות אותו. אם אדם צריך לכבד תלמיד חכם, אז הוא חייב להאכיל אותו ולהשקות אותו ולהניל אותו ולהרחיץ אותו. אם אדם שאתה מכבד, אם אתה רואה אדם שאתה מכבד אותו ואתה רואה שהוא רוצה לאכול, אז... זה לא חלק מההגדרה של כבוד תלמיד חכם. כשבשולחן ערוך כתוב שצריך לכבד תלמיד חכם, זה לא הופך להיות חלק מה... פה זה הופך להיות חלק מהעסק. למה זה ככה? כבוד זה כבוד. יכול להגיד שזה לא מכבד אם אתה לא עושה את זה. אבל פה זה לא נראה ככה. כשאתה קורא, אם היית קורא רק את השולחן ערוך, בכלל היית יודע שיש חובה לכבד. איפה כתוב שיש מצווה לכבד? יש מצווה להאכיל, להשקות, אין מצווה לכבד. להגיד שהוא חשוב. זה, יש ממש פער גדול בין איך שזה כתוב בתורה בפשט, לבין איך שזה כתוב בחז"ל בשולחן ערוך. מהניסוח של השולחן ערוך ניתן לשמוע שהבן צריך לשמש את הוריו כפי שעבד משמש את רבו. יותר מזה, בן מצווה לשמש את הוריו יותר מאשר עבד עברי. שכן אסור לומר לעבד עברי לחלוץ לו מן עליו וכדומה. ורק בעבד כנעני מותר להשתמש לעבודות כאלו. ואילו בן מצווה לשמש את הוריו גם במלאכות שאסור לומר לעבד עברי לעשות. אם כן, בן צריך לשמש את הוריו בדומה לעבד ולא בדומה לעבד עברי, אלא בדומה לעבד כנעני. כאילו, הכבוד זה הפך להיות, שאני הפכתי להיות כמו עבד כנעני ביחס להורים שלי. מפתיע. אבל מצד שני, פשוט שבן לא דומה לעבד כנעני, ואפילו לא לעבד עברי. שכן, עבד הוא קניין של אדונו, ואילו בן הוא לא קניין של הוריו. ההורים רוצים בחיים של בנם, ורוצים שהוא יהיה מעין ממשיך שלהם, ולא קניין שלהם. המחשה הפשוטה לכך שאף על פי שבן משמש את הוריו הוא לא דומה לעבד, היא שאדון יכול להזכיר את עבדו לשמש אחרים, ואילו אב, אף על פי שבנו מצווה לשמש אותו, לא יכול להזכיר את בנו לשמש אחרים. כן, זו דוגמה מאוד מאוד בולטת, שכמה שאני אומר שהבן צריך לשמש את האבא, וצריך... לשמש אותו כמו שעבד משמש, עבד כנעני משמש את רבו, בכל אופן, הוא לא קניין של האבא, אלא זה חלק מהגדרת הכבוד. אפשר לומר שבכך שהבן הוא ממשיך של רב, הוא נעשה חלק מהם. ולכן כאשר הוא משמש אותם במלאכות כמו מלביש ומכסה, אין בזה ביזיון. כשם שאדם משמש את עצמו במלאכות כאלו ולא חש בכך ביזיון, כך הוא משמש את הרב במלאכות כאלו ולא, וזה לא ביזיון בשבילו. וההלכה הבאה בשולחן ערוך כתוב, זה שמאכילו ומשקהו משל אב האם. אצל עבד כנעני כתוב, מה שקנה העבד, קנה רבו. אין לעבד רכוש משלו. אצל הבן מה ששייך לו לא שייך לאביו, וגם כאשר הבן מצווה לשמש את אביו, הוא משמש אותו משל אב. אין לו חיוב לתת משל עצמו.
רואים שבשונה מעבד כנעני, הבן לא שייך לאביו. התורה מצווה את הבן לשמש את אביו, ויחד עם זה, היא אומרת שהוא נשאר אישיות עצמאית והוא לא עבד. בנוסף, בשונה מעבד, יש מצוות של הבן שמוטלות על האב. כן? לא רק שהבן הוא לא דומה לעבד עברי, כמו שאמרנו שהוא לא יכול להזכיר את זה לאחרים, אותו לאחרים, והוא לא צריך לתת מרכושו שלו, אלא שגם האב מצווה על הבן. בדברים מסוימים אפשר לומר שהאבא הוא העבד של הבן. כן? הוא משמש את הבן. במה? צריך לגדל אותו. תנו רבנן, אב חייב בבנו למולו ולפדותו וללמוד דו תורה ולעושה אישה לומדו אומנות. אפילו בעבד דברי שאדם צריך לדאוג לו שיהיה לו טוב כמו שטוב לו עצמו, אבל פכן הוא לא צריך לדאוג להתפתחות שלו. אבל לבן האב מצווה לדאוג שיתפתח ויעמוד על רגליו ויהיה אישית עצמאית בדומה לאב עצמו. האב אחראי לכך שהבן יתפתח מבחינה רוחנית וגשמית ויקים גם הוא משפחה כמו הוריו. ולכן הוא מצווה ללמד בנו תורה ולעשה אישה ללמד אומנות. כשהבן בא לכבד את אביו, הוא שם לב לשני כיוונים המשלימים זה את זה. מחד עליו לשים לב שרצון האב הוא שבנו יתקיים בעולם כאדם עצמאי, ואחרת אין לאב המשך אמיתי. מאידך, רק מכוח רצונו של האב, ניתנת מציאות לבן. ככל שהבן מגלה את רצון האב, כך הוא מקבל הצדקה לקיומו. נמצא שככל שהבן מכבד יותר, הוא מגלה את רצון אביו בקיומו, כך הוא קיים, קיים ועצמאי יותר. כן? אז דווקא ככל שאני מוכן יותר להיות העבד של האבא שלי, ככה אני בעצם הופך להיות יותר עצמאי. וזה לא ככה בעבד כנעני. בעבד כנעני, זה שהעבד הוא משמש את אדונו, לא הופך אותו להיות עצמאי. גם בעבד עברי, הוא לא עצמאי. מה הכוונה? זה לא חלק מהדאגה של האדון שהעבד העברי יוכל להיות עצמאי. הוא לא צריך לתת לו מקצוע כשהוא משחרר אותו. אבל הבן כלפי האבא, זה, הוא מצד אחד צריך לעבוד אותו כמו עבד כנעני, כלומר לשמש אותו ממש, כי הוא זה שדאג לקיומו, אז הוא ממש שייך אליו לגמרי. מצד שני, כל השייכות הזאת זה בגלל שהאבא רוצה שהוא יהיה עצמאי. אז ממילא יש גם מה שהאבא מצווה להתפתחותו. ולכן זה בא לידי ביטוי גם ביחס של הבן לאבא, שהבן לא צריך לתת את הכסף שלו לאבא, הוא צריך לשמש את האבא. אבל את הכסף שלו לתת לאבא כאילו הרכוש שלו, או כאילו הוא עצמו רכוש של האבא, זה לא מבטא את היחס בין הורים לילדים. יש מציאות נגיד, ש... אחר כך. בין הורים לילדים יש מערכת יחסים שהיא בעצם כפולה. גם הבן יש מה שהוא צריך לעשות לאבא, וגם האבא יש מה שהוא צריך לעשות לבן. זה לא שרק הבן צריך לעשות לאבא. האבא חייב להכיל, האבא, האמא, הם חייבים להכיל את הבן עד גיל 6, גם יותר מזה היום. אז הם המפרנסים את הבן. בכל אופן, מה שכתוב בהלכה, שהאבא, הבן כן צריך להכיל את אביו ואמו, ואז הוא נראה כמו עבד כנעני, זה חלק ממערכת היחסים שיש בין האב לבן. המערכת היא שהאבא הוא זה שנתן לי, רצה בקיומי, נתן לי את החיים, וככל שאני יותר מכבד אותו, ככה בעצם בא לידי ביטוי גם זה שהוא זה שנתן לי את החיים. ולכן זה לשני הכיוונים ביחד, המצוות, הדינים, הם לשני הכיוונים ביחד, גם כמו עבד כנעני וגם הרבה פחות מעבד עברי, שהוא לא יכול להזכיר אותו לאחרים ולא יכול לדרוש ממנו שיעשה את זה מעצמו. זה מאוד מאוד, ההלכות הן מאוד יכולות להסביר לנו יפה את הייחודיות שיש למצוות כיבוד אב ואם, שהייחודיות היא שבעצם
הכבוד בא לבטא את זה שהאבא, שהכבוד הוא בגלל שהאבא בעצם רוצה בעצמאות ובהתפתחות של הבן. וכן האמא כמובן. אז אחרי שקראנו את זה, נקרא את ההערות. הערה 59 זה רק מקור. אפילו, אני קורא הערה 61, אפילו לעבד עברי שאסור למכור אותו לאחרים, מותר לאדון לצוות אותו לעשות מלאכה בבית אחרים. טוב, זה גם בעיקר מקור. 62, חוץ ממקרה בו אין לאב ויש לבן, אז הוא מחויב מדין צדקה ומדין העדפה לקרוב. כלומר, אדם חייב לתת צדקה לעני, ויש קדימויות. כמו שכתוב, עניך קודמים לעניי עירך, עניי עירך קודמים לעניי עיר אחרת. כלומר, עניך, זה הכוונה, עניי המשפחה שלך, קרובים לעניי העיר, עניי העיר קרובים לעיר אחרת. עניי ישראל קודמים לעניי עכו. אז בעצם יש דירוג. כיוון שיש דירוג, אז האבא הוא קודם לסתם אדם. אז יש מצוות צדקה לתת לאבא כשאין לאבא, ויש גם, אחד עם מצוות צדקה לתת לאבא, יש גם העדפה. אמנם יש דעות ראשונים, שאם אין לאב, הבן מחויב לתת לו כל אשר לו. גם אם יהיה אחר כך, צריך לחזר על הפתחים. על פי דעות הראשונים הללו צריך לומר, שאם הבן רואה שאין לאב, והוא בכל זאת מתנכר אליו, ולא נותן לו משלו, וכך הבן מתכחש לעובדה שכל קיומו ומצוותו אינה מאביו. כלומר, כדי להסביר למה גם יש דעות כאלה, זה ממזל נכלל בחלק מכיבוד אביהם, שהבן הוא לא צריך לתת את הכסף שלו לאבא שלו, כשלאבא שלו יש. אבל אם לאבא שלו אין, אז שלי יהיה ולאבא שלי לא יהיה, זה הפך מערכת היחסים התקינה, שבעצם הוא דאג לקיומי, אז אני צריך לדאוג לו. מה, בדיני קרבה? לא. לא זוכר שכתוב מפורש משהו כזה. מסתם, אבל הבן קודם. קרבה? מסתם, הבן קודם בקרבה, אבל מצד הקרבה. לא, מצד האדם. אם יש בן פחות מגיל 6. ואבא, אני צריך לתת צדקה, למי אני נותן קודם? סברה פשוטה אומרת של הבן, אבל לא יודע להגיד בוודאות. הערך 64. כל עבד עברי או עמה עברייה חייב האדון להשוותן אליו במאכל ומשקה וכסות ומדור, שנאמר כי טוב לא ימח. שלא תהיה אתה אוכל פת נקייה ואוכל פת קיבר, אתה שותה יין ישן ושותה יין חדש. אתה ישן על גבי מוכין והוא ישן על גבי הטבן. טוב, זה רק ההלכה שדיברנו עליה קודם, שלמרות שיש גם אצל אדון ועבד, יש איזושהי מערכת יחסים תקינה שצריכה להיות, שהוא לא שהוא יהיה אחד מבני ביתו, ולא יהיה כאילו איזה משהו כזה מזולזל, אלא הוא הופך להיות חלק מהבית, כמו שכתוב, חז"ל אומרים, יהיו עניים בני ביתך. אז גם העבד, קנית העבד, עבד עברי, הוא הופך להיות כאילו חלק מבני ביתך. מה זה יהיו עניים בני ביתך? מספרים ומפרשים, יהיו עניים בני ביתך, הכוונה תעסיק אותם, כמו שהיום אומרים, עבודה עברית. תעסיק אותם בבית שלך, כי אתה יכול לעזור להם בזה. בני ביתך. אז הם יהיו חלק מבני ביתך. אותו דבר, מה שכתוב פה על עבד עברי ועמה עברייה, זה שאנחנו, התורה מצווה כחלק ממערכת היחסים, שהם יהיו כמו בני ביתו, ולא כאילו הוא שם אותו באיזה מין מקום מבוזה, מקום נמוך, אתה עבד עברי.
אבל פי כן, כמו שאמרנו, קדם למעלה, הוא לא צריך לדאוג להתפתחות שלו כשהוא יוצא ממנו. אז הוא לא דואג לו. הוא דואג לו כשהוא משמש אותו. אבל האב חייב לדאוג לבן בלי קשר למה שמשמש אותו. אם האבא, יש אבא שהוא אדם מבוגר או חולני, הוא יודע שהוא לא ישרוד את השנים הקרובות עד שהילד יגיע לגיל 6 או עד שיגיע לגיל שהוא יכול לשמש אותו. הוא רק יצטרך לדאוג לילד בלי שהילד ידאג לו. הוא ודאי חייב בזה, זה לא קשור. הוא חייב בזה מצד עצמו, לא בגלל שבסוף הוא ידאג לו. אז האבא צריך לדאוג לעצמאות של הילד. והמצוות כיבוד הורים, הפרטים שמרכיבים את העיצוב של כל המצווה הזאת, הם באים לבטא את זה שהבן הוא משהו שהאבא רוצה שהוא יהיה עצמאי. ולכן הבן מכבד את האבא. דוגמה נוספת בהלכה הבא פשוט שמצוות כיבוד הורים, אין פירושה שהבן הוא עבד של הוריו, היא ההלכה שבת שמתחתנת לא מצווה בכיבוד אב ואם, כי אישה רשות אחרים עליה. אם מצוות כיבוד הורים משמעה שהבת חייבת להורה את כל החיובים שחייבת שפחה לאדוניה, זה לא מובן. מילא כשהבת קטנה ואביה מקבלת קידושיה, אפשר לומר שאם הבת היא השפחה של האבא, עכשיו הוא מוכר את רשותו עליה לבעלה, ואין לו יותר רשות בה. אבל כאשר הבת גדולה הוא מתחתן את הדעת עצמה, אם היא מחויבת לאביה, כיצד יכולה להתחתן על דעת עצמה ולהיפטר מצוות כיבוד הורים? כן? איך פתאום היא מחליטה שהיא, בלי לשאול את אבא שלה, היא מתחתנת ונפטרת מהמצווה, אם אתה אומר שהיא חייבת במצווה. היא מחויבת. או נגיד לאידך גיסה, אפשר היה פשוט להוסיף, לאידך גיסה, או לאידך גיסה, איך יכול להיות שהבעל מצליח להפקיע את זה ממנה? אם הוא יכול לקנות, מה הוא יכול לקנות? הוא יכול לקנות אישה שמכבדת את ההורים שלה, הוא לא יכול לקנות אישה יותר ממה שבאמת, הוא לא יכול למשל להגיד, היא רשות אחרים עליה, לכן אני לא מסכים שהיא תוכל מצה בפסח. הפרשה שלנו זה שצריכים לאכול מצה בפסח, אז אישה תגיד, רשות אחרים עליי, אני לא יכולה לאכול מצה, הבעל שלי לא מרשה לי, אין דבר כזה. אותו דבר היא צריכה להגיד, אין דבר כזה שהבעל שלי לא מרשה לי לכבד את ההורים. למה יש פטור? רוצים להגיד שהפטור הוא נובע כחלק ממצוות כיבוד ההורים. זה, אפשר ללמוד פה גם הרבה מוסר השכל להורים. זה קשור מאוד למילה המפורסמת מאוד בקרב היהודים, מה שנקרא שוויגר. כן? שוור, שוויגר, מה זה אומר? שכשההורים מחתנים את הבת שלהם, אז יודעים עליך צד המתח, מערכת היחסים שיש בין האבא והאימא לבין החתן שלוקח את הבת, היא צריכה הרבה עדינות. למה היא צריכה הרבה עדינות? כי ההורים גידלו, ההורים ציפו, ההורים מרגישים שזה ילד שלהם. פתאום, זהו, לקחו את הילד. לפעמים זה לקחו את הבת, היום זה גם לפעמים לקחו את הבן. תלוי איך הבית בנוי, כן? גם שם יש מתחים, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, פתאום רואים שהוא דבק באשתו, אז זה גם יצא מתחים. אז פה רואים משהו מאוד מאוד חשוב, שחלק, כמו שאצל הבן, האבא מצווה להשיב את בנו, את ביתו גם, כן? כמו שאצל הבן ראינו שהוא מצווה להשיב את בנו, וגם את ביתו זה כלול בזה, ככה גם אצל הבת שהוא מצווה לחתן אותה, הוא מצווה גם שתהיה רשות אחרים עליה. זה חלק ממה שהאבא צריך לדאוג לבת שלו, שתהיה רשות אחרים עליה. הוא מעוניין בזה שתהיה רשות אחרים עליה. ולכן
היא הופכת להיות פטורה. אם האבא לא מעוניין בזה, באמת, אז זה, הוא מנסה שיכבדו אותו במקום שהוא לא אמור לקבל כבוד. הוא אמור לקבל כבוד בגלל שהוא אבא. מה זה אבא? אבא זה אחד שרוצה שהבת שלו תתחתן ויהיה רשות אחרים עליה. זה נקרא אבא. ולכן אותו צריך לכבד. אז אצל בת זה נהיה מאוד מאוד בולט, שהיא פטורה ממצוות כיבוד הורים בגלל שרשות אחרים עליה. לכן צריך לומר שחלק מהכבוד של האבא הוא שהתולדה שלו תגיע לייעוד הטבעי שלה, להיות אישה ואימא, להיות עצמאית כמו שהוא עצמאי ולהתמסר לקשר עם בעלה ומשפחתה, ואם היא סתם שפחה, זה לא חלק ממצוות כיבוד הורים. להתייחס אליה כאילו היא כמו איזה סתם שפחה, זה לא מה שמצוות כיבוד הורים אומרת, שהילד צריך להיות עבד של ההורים שלו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ברא קרא דאבוה לעומת יד העבד כיד רבו. בחז"ל אנו מוצאים שני ביטויים דומים ביחס שבין אב לבן ובין אדון לעבד. על הבן כתוב ברא קרא דאבוה. הבן הוא הרגל של אביו, ירך. ועל עבד כתוב יד העבד כיד רבו. לכאורה חשיבות היד בגוף גדולה מחשיבות הרגל. איך ייתכן שעבד קשור לאדון וחשוב אצלו יותר ממה שבנו חשוב? שהעבד נמצא בדרגה יותר גבוהה מהבן. בשביל להבין זאת אנו צריכים להתבונן יותר בביטויים אלו. על העבד כתוב יד העבד כיד רבו. העבד לא מוגדר כיד הרב, רק ידו של העבד היא כידו של הרב. כלומר, כל הפעולות שהעבד עושה נקראות על שם האדון, כאילו הוא שעשה אותן. והעבד הוא רק יד האריכתא של רבו. הוא היד של רבו. היד שלו זה היד שלו. אבל זה לא האישיות. אצל בן לעומת זאת כתוב, ברא קרא דאבוה. הבן כולו הוא כרגל של האב. לא המעשים של הבן הפכו אותו להיות רגל של אביו. בעצם מציאותו הוא ממשיך את אביו. הרגל זה הכוונה מה ש... איפה שהאבא נמשך. שמה הבן נמצא, הבן הוא המשך של האבא. כיוון שהוא המשך של האבא, אז מצד עצם ההיווצרות שלו, אז כל הבן הוא נקרא קרא דאבוה, לא הפעולות שהבן עושה. זה לא שהבן, בגלל שהוא מאכיל, הוא משקה, מלביש, מניל, אז בגלל זה הוא נקרא ברא קרא דאבוה. לא, הוא קרא דאבוה בגלל שהוא מתחתן והוא עצמאי. הבת נקראת גם במובן מסוים קרא דאבוה, למרות שכשהיא מתחתנת אז היא פטורה. למה היא קרא דאבוה? כי היא ממשיכה את האבא. במובן מסוים, אולי לא כתוב באמת הביטוי הזה, כי היא קצת עוברת למשפחה אחרת, אבל... בעוד שאצל הבן העיקר... היא היד המשמשת את האדון, עד שהאישיות של העבד בכלל לא חשובה. אצל הבן יש חשיבות מאוד גדולה לאישיות שלו, שהרי הוא כאישיות עצמאית, הוא ההמשך הכי חשוב של האבא. כלומר, זה לא אפשר להגיד שהיא היד של העבד, אז רק היד שלו. לא מה שהפשט בחז"ל. הפשט בחז"ל, שהעבד, מה שנשאר ממנו, זה רק היד שלו. כאילו, אנחנו במובן מסוים, כאילו מתעלמים מהאישיות שלו. כשאנחנו מדברים על מערכת היחסים, אנחנו קצת מתעלמים מהאישיות שלו, מתייחסים אליו כקניין. כמובן, עם הרבה הגבלות, אבל לא באמת שהוא לגמרי עבד, הוא חייב במצוות וכולי.
הוא יהודי. אבל במובן של מערכת היחסים, אז כאילו מתעלמים מהאישיות שלו, מתייחסים אליו כקניין. אז לכן אומרים, יד, הוא כאילו כל כולו הוא רק היד של עצמו. והיד הזאת היא בעצם היד של הרב שלו. אבל אצל הבן, הבן עצמו, כל האישיות שלו היא אישיות חשובה, ולא רק היד שלו היא חשובה. כל האישיות שלו חשובה. והיא בטלה לגמרי. יד רבו לא נאמר על ילד. לא רק שלא נאמר על ילד את יד רבו, אלא שבכלל הוא לא צריך לפרנס אותו מעצמו. זה מה שהסברנו קודם. יש כאן דבר והיפוכו. הבן מחובר מאוד לאביו, הרבה יותר מאוהב את נעני. האישיות של הבן היא ההמשך הישיר של האבא. מצד שני, הבן חייב להיות אישיות עצמאית אחרת. עצמאית אחרת הוא לא בן. הוא ממש קשור לאב, וזה דווקא כשהוא ממש עצמאי. יש פה הערות שצריך לקרוא? לא. אין פה. מתוך דברי הגמרא שהובאו, איזה הוא כיבוד, מאכילו ומשקהו, מלביש ומכסה, מכניס ומוציא, למדו חלק מהפוסקים, שבדברים בהם אין הנאה להורים, הבן לא מחויב לשמוע בקולם, וזה לא שייך למצוות כיבוד הורים. לא, הנאה להורים מצד... טוב. יש מי שאומר, כמו שאתה אומר, שכל דבר שהם נהנים, אז זה נקרא הנאה להורים. אבל פה זה משמע הנאה כמו אכילה, לא בגלל שהם רוצים את זה, זה הנאה שלהם. שמע ונעשה לצומו. כן, לא בגלל, ההנאה שלהם זה לא בגלל שהם רוצים את זה, אלא ההנאה שלהם בגלל שזה צורך שלהם. אני אקרא את הערה 66 לפני שנמשיך. הוא ראה באגרות קודש של אדמור הזקן, איגרת ממוו, שאדמור הזקן כותב שם, שאם אבא מצווה את בנו שלא להשתתף במניין של החסידים, אין שם, היה שם ויכוחים, יש כל מיני איגרות, אדמור הזקן, יש כמה איגרות על הנושא הזה, של... איפה להתפלל, לשנות הנוסע, כל מיני דברים, המרדת אומר ככה, כל מיני דברים, יש שם הרבה, כל מיני דיונים, מחלוקת, לא מחלוקת, יש הרבה איגרות, כל אחד דנה בעניין, איגרת אחת זה דן, שאיזה רב שאל אותו, האם צריך לשמוע להורים או לא, כשהאבא אומר לא להתפלל, אז הוא כותב, מצד כיבוד הורים, זה לא, אין לי מפחולה. אתה יכול להגיד שמצד חסידס, לא יכול להיות שבן אדם לא יהיה חסיד, אבל... אני רוצה להתפעל במה נכנסת שם. אתה יכול להגיד שזה... מה זה להפך? לא יודעים, מה שלא? טוב, לא משנה, בואו נהם. מכה להפך גם יש, אבל הוא לא שלח חדיש עוד אדמור הזקן. הוא ראה באגרות קודש של אדמור הזקן, איגרת מ"ו, שאדמור הזקן כותב שאם אבא מצווה את בנו שלא להשתתף במניין של החסידים, אין הבן מחויב לשמוע לו, ונשמח על דברי המעריק הללו, מה שעוד לא קראנו, וכך הוא כותב לאדם שרצה, להפך בזכות אבות המוחים בבניהם ללך למניין, מפני שינוי הנוסחאות שמשנים במניין. כן, אדם, הוא רצה לעשות שלום, ורצה שלא יהיה מריבות, אז אחד הרבנים שמע, זה אומר שההורים רוצים כך וכך, והנה, זה הבנים מחויבים בכיבוד אביהם. עונה לו האדמור הזקן, והאהבה זו, אהבה רבה זו, כלומר, אהבת ישראל של השואל, של הרב הזה, קלקלה את השורה, קלקלה את השורה שנתתה ימינו, ונדחק מאוד בלשון התוספות היבמות, וכתב על תשובת מעריק שהיא נגד משמעות הגמרא והפוסקים. ונהפוך הוא, כמבואר בחידושי רשב"א, ביבמות שם, בשם רב רח, ואדרבה, כן משמעות הגמרא פרקמה דגידושין, איזה הוא כיבוד, מאכילו וכו'. וכן לשם כל הפוסקים, ובשולחן ערוך הרדיה סימן רשמם, סימן סעיף ד', איזה הוא וכו', ואיזה הוא משמע זה דווקא. כלומר,
זה נקרא כיבוד, לא סתם שהם רוצים משהו, אלא שזה איזה משהו שהם צריכים. אחרת זה לא. ללכת לישיבה זה לא משהו כיבוד. אנחנו נדון בזה. זה קצת יותר מורכב. אם הוא אומר לי ללכת לישיבה הזאת ולא לישיבה הזאת, זה כבר נהיה קצת יותר מורכב. למה? אבל לפי אדמו"ר, גם אדמו"ר זקן, הוא אמר לו ללכת לבית כנסת הזה ולא לכנסת זה, הוא לא אמר לו ללכת להתפלל. נכון, אבל זה שינוי הנוסחאות, זה משהו אחר קצת אולי. לימוד תורה יכול להיות זה משהו אחר. עוד מעט נגיע למה? אנחנו נראה שזה קצת מטעה. בגלל שיש משהו מיוחד בלימוד תורה, אז אנחנו רואים שיש באמת כאלה ש... שלימוד תורה זה יוצא דופי. הפוך, שהם למדו מזה שבלימוד תורה רואים שהאבא כן קצת יכול להגיד, אז הם רצו ללמוד מזה שכל דבר שהאבא רוצה, הוא יכול לרצות. אבל עוד מעט אנחנו נראה שזה לא כזה פשוט. אם הוא רוצה שהאבא מבקש... עוד מעט נראה את זה. עוד מעט נראה. וכך כותב המעריק. אבל במילתא דלא שייך בגבה כי אחא, כלומר, כמו מאכיל ומשקה, מלביש, הוא מכסה, איך כתוב שם? מלבישום, אני לא, כן. אם זה לא דברים כאלה, הוא לא יכול להגיד. פשיטא דאין כוח ביד האב למחות בהן לא משום כבוד ולא משום מורא. דלא שייך כבוד, אלא כגון מאכילו ומשקהו ומלבישום אני לא וכולי. מורה לא ישם מקומו ולא סותר דבריו, וכן כיוצא בזה, דשייך לאב, אבל במילתא דלא שייך האב בגבה, פשיטא דאין כוח האב למחות ביד בנו. כן, מה פתאום שהאבא יגיד לי, אני רוצה להיות נגר. הוא אומר לי, לא, אני רוצה שאתה תהיה נפח. מה פתאום? זה לא קשור אליך? אני לא חייב, זה לא, עד רבה. אני צריך להיות עצמאי, אני צריך להיות האישיות שלי. במה אתה אבא שלי? אתה אבא שלי בזה שאתה צריך ללמדו אומנות. אתה צריך לדאוג לי, לא אתה צריך להכתיב לי. ההתפתחות היא התפתחות שלי. זה המשך של מה שאמרנו קודם. כלומר, למרות שדיברנו מאוד מאוד חזק על מצוות כיבוד הורים, שאדם חייב, אפילו אם ההורים לא דאגו לו בכלל, ואין לזה שום קשר, וזה על עצם הלידה, אפילו אם לא רצו שהוא בכלל ייוולד, זה לא משנה, כמו שערכנו מקודם, אבל גם צריך לדעת שחלק מהכבוד זה לא שהילד הוא איזה רכוש כמו עבד, ולא איזה מין בובה כזאת של ההורים. לא, הילד הוא הילד של ההורים, הכוונה שהוא ממשיך שלהם, כלומר שהוא עצמאי, כמו שהם עצמאים, גם הוא עצמאי. וכל אחד בונה את המשפחה שלו, וזה מה שההורים צריכים לדאוג. טוב, אני קורא את הערות 67, 68 ו-69. זה הערות ארוכות קצת וקצת למדניות. אני מקווה שאפשר יהיה מתוך מה שכתוב פה להבין טוב את כל הפלפולים שנאמרים פה למטה. זה קצת פלפולים בניגלה, חלק מה שכתוב פה. אמנם חלק מהפוסקים משמע שיש בשמיעה לכל ההורים מצווה, אבל היא לא עיקר המצווה. כלומר, באמת עיקר המצווה היא כמו שאמרנו, מאכילו משקהו. אבל יש משקהו. אבל יש מצווה לשמוע בקולו. למה? כי כתוב בנינו זה איננו שומע בקולנו. משמע שצריך גם לשמוע בקולה. זה גם איזה עניין כזה. אז מזה למדו שזה לא הגדר העיקרי של כיבוד אב ואם, כמו שכתוב, כבד את אביך ואת אמך, שם זה מאכילו משקהו, אבל כיוון שבן סדום מורה כתוב, בנינו זה, איננו שומע בקולנו, אז לומדים שיש עניין כזה. אז זה לא עיקר המצווה, זה חלק מהמצווה. כי זה היה עכשיו כמו שעשו מסדור. ראה, ביאור הגר"א ביורדי הסימן רשמם סעיף קטן ל"ו בסופו. הרי מה שם כותב שאם ההורים לא מרשים לבן לישא את האישה שהוא חפץ, הבן לא מוכרח לשמוע בקולם. על זה מציין הגר"א לרשב"א ביבמות, ואומר שמשמע דברה שיש בשמיעה לכל ההורים מצווה, אבל אין זה עיקר מצווה. אמנם עיין שם בתחילת דברי הגר"א, שמביא כטעם להלכה, להלכה של הרמ"א שכותב שלא צריך לשמוע, גם תוספות תשובה במעריק כסיוע לשיטתו. כלומר, מצוות עיקר המצווה, אומר הגר"א, ודאי הוא לא צריך לשמוע בקולו, כי זה מה העניין, זה לא עניינו בכלל. מה העניין שלו?
אבל מצד שיש עניין, לא כעיקר מצווה, לשמוע בכל ההורים, אומר הגר"א, מצד זה היה חשוב, היה אפשר להגיד שיהיה כדאי שתשמע בכל ההורים לאיזה אישה, עם איזה אישה להתחתן. אז זה אומר ש... ש... בכל אופן, כיוון שהבן הוא זה שצריך להתחתן וכולי, אז זה לא צריך, בזה לא צריך, מה שהלב, הלב של הבן חושק, אז לא צריך בזה לשמוע. טוב, אז זה רק להראות שגם הגר"א שכתב, בנושא הכלים של השולחן ערוך, אין מי שכותב אחרת מהמעריק. חוץ מהגר"א שמביא שיש תוספת. באחרונים היום, כבר דור שניים אחורה, כבר מצאנו את זה יותר. אבל לפני כן אני לא מצאתי, יכול להיות שיש. לא מצאתי, אחרונים, אני חושב שהמערי פרלה זה אחד הראשונים שראיתי ש... שיש חיוב לעשות מה שההורים רוצים. נכון. אבל באופן פשוט לא מצאנו כזה דבר. אני קורא את הערה 68, שזה לפי דעתי חלק מההערות האלה, הן באות להסביר קצת עוד כמה פרטים בהלכות, בסופו של דבר זה מאוד מאוד משמעותי, איך מכבדים הורים, זה מאוד משמעותי כל ההלכות הקטנות האלה, הן גם משמעותיות מצד מה נפסק להלכה, וגם זה מאוד מעצב נכון את היחס בין הורים לילדים. אז אלא מה, שזה, כיוון שזה פלפולים למדניים, להכניס את זה למעלה, זה היה קצת קשה, אז השארנו את זה למטה. אמנם, אני קורא הערה 68, אמנם אף על פי שפשט דברי השולחן ערוך הוא, שאין האב מחויב, אין האב, אין הבן צריך להיות. שאין הבן מחויב לשמוע לאביו אלא בדבר שיש לו הנאה בו. כמו שכתוב בסעיף ד' די זקורת מחלום משקרו, כפי שהאדמור הזקן עומד דבריו, ראה הערה 66. אף על פי כן, הוסיף השולחן ערוך לכתוב בסעיף כ"א, כן, ממש לקראת סוף הסימן, שאין הבן מחויב לשמוע לאביו בשאלה היכן ללמוד תורה ועם מי להתחתן. וכפי שיובא בהערה הבאה, לכאורה צריך להבין, אם אין הבן מחויב לשמוע בקול אביו בדבר שאין לו הנאה בו, לשם מה צריך לכתוב שאין הבן מחויב לשמוע בקול אביו בעניינים של לימוד תורה ונשיאת אישה? הרי אלו דברים שאין לאב הנאה בהם. כלומר, מה הווה אמינה בכלל? רואים שדווקא בלימוד תורה יש הווה אמינה שכן צריך. מה? למה? אלא שיש דברים שהבן צריך לשמוע לאביו אף על פי שאין לאב הנאה בהם, והם דברים שהאב מחויב לחנך בהם את בנו. זה הסיבה. כמו שכתוב בגמרא, אח היה בבנו, למולו ולפדותו וללמדו תורה ולעשו אישה וללמדו אומנות. לכן השולחן ערוך צריך לכתוב שהבן לא צריך לשמוע בכל האב בשאלה איפה ללמוד תורה ועם מי להתחתן. לימוד תורה ונשיאת אישה צריכים להיות על פי נטיית הלב של הבן. ולכן, אף על פי שהאב מחויב ללמד את בנו תורה ולעשו אישה, ואז ממילא לכאורה, הבן היה מחויב לשמוע לאביו. למה הוא מחויב לשמוע לאביו? אבא שלו רוצה לחנך אותו. מה זה לחנך אותו? למול אותו, לפדות אותו, ללמד אותו תורה. לעשות אישה. הבן לא רוצה להתחתן. אין דבר כזה לא רוצה להתחתן. אתה צריך להתחתן. הבן צריך לשמוע בכל אביו, הוא צריך לשמוע גם בכל הקדוש ברוך הוא. אז זה חלק ממה שהאבא מצווה לעשות בשביל הבן. אז הייתי יכול לחשוב שכיוון שהאבא זה חלק מהאחריות שלו, הוא יצטרך לשמוע בקולו, אומרים לך, לא. אתה לא צריך לשמוע בקולו. נאמר, בדברים אחרים, לא צריך לשמוע, זה אין אהבה אמינה שצריך לשמוע. אם האבא אומר לי להיות, כמו שאמרנו, נגר או נפח, אבל אם הוא אומר לי, אני לא רוצה שאתה תהיה... יש אומרים אף ללומדו המון. לא, זה גם אם אתה לא רוצה. טוב, בסדר. אז אולי ניתן דוגמה אחרת. הוא רוצה, הוא רוצה שאתה תגור ב... אני רוצה שאתה תגור בעיר מסוימת ולא בעיר אחרת, ואני רוצה לגור בעיר אחרת. כן? אז במקרה כזה אין אבא אמינה בכלל שיש כיבוד אבן. מה זה נוגע? זה לא נוגע בכלל. אני עושה מה שאני רוצה. אני הבן, אני עצמאי.
הולדת אותי כדי שאני יהיה לי אישיות. אבל בלימוד תורה היה מחשבה שאולי אתה כן תצטרך לשמוע להורים, וכך זה גם בנשיאת אישה. על זה אומר השולחן ערוך, לא, אל תתבלבל. אם הבן חפץ במשהו, אז האבא צריך לדאוג ללמד אותו, ולדאוג להשיא אותו לפי איפה שהבן רוצה. כלומר, אם הבן רוצה להיות דיין, והאבא רוצה שהוא יהיה רב, או להפך, הבן, האבא רוצה שהוא יהיה דיין, והוא רוצה להיות רב, אז שאלה, מה לומדים? האם ללמוד חושן משפט או ללמוד אורח חיים? הוא רוצה שהוא ילמד חושן משפט, הוא רוצה ללמוד אורח חיים. אומר השולחן ערוך, האב צריך בעצם לדאוג לבן ללמוד תורה, והוא צריך לדאוג שהבן ילמד תורה איפה שליבו חפץ. זה חלק מהאחריות שלו, ולא להגיד, לא, כיוון שזה האחריות שלי, אז פה הבן יצטרך לשמוע בקולי, אפילו שזה לא הנאה של האב. לכן, כשקוראים את השולחן ערוך, לפעמים הסעיף הזה הוא מבלבל, כי לא מבינים איך זה יכול להיות. אם אתה טוען ש... אם אתה טוען שלא צריך לשמוע בקול האבא, אלא בדברים שיש לאבא הנאה, אז למה בכלל צריך לכתוב שבלימוד תורה ובלשאת אישה לא צריך לשמוע בקול האבא? אין אבא אמינה כזאת. לכן זה מבלבל. אבל אם שמים לב לסברה שאמרנו, אז רואים שהכל נשאר, עומד על עומדו. הערה 69. חכמנו אומרים שיש שלושה עניינים שמותר לצאת עבורם מארץ ישראל. והם לימוד תורה, נשיאת אישה ופרנסה. והנה, שלושת העניינים האלו הם גם שלושת הדברים שאב חיה בבנו. תנו רבנן, אב חיה בבנו, למולו, לפדותו, למדו תורה, לסוי אישה, למדו אמנות. כן? סתם מעניין. יש שלושה דברים שאפשר לצאת לחוץ לארץ, שלושה דברים שאב צריך לעשות לבן. זה במקרה ככה, שבדיוק אותם שלושה דברים מנויים. המכנה המשותף לשלושת העניינים הללו, הוא ההתפתחות של האדם הרוחנית והגשמית. העם מצווה ללמד בנות תורה ואומנות ולישא אישה, שכן זה מעין המשך שמצוות פרו ורבו. שכשם שהאדם מצווה להוליד ילדים, כך הוא מצווה לדאוג להתפתחותם הגשמית והרוחנית, על אותם עניינים שהאב מצווה על בנו, אומרים חכמנו שהם קודמים למצוות יישוב הארץ. והנה כתב השולחן ערוך בסימן ר' מ' סעיף כ"ה, תלמיד שרוצה ללכת למקום אחר, שהוא בוטח שיראה סימן ברכה בתלמודו לפני הרב ששם, ואביו מוחה בו, לפי שדואג שבאותה העיר הגויים העלילים, אינו צריך לשמוע לאביו בזה. אגב, וכן אם האב מוכב הבן נישא איזו אישה שיחפוץ בה הבן, אין צריך לשמוע אל האב. אם נצרף לשני העניינים הכתובים כאן, שבהם הבן לא מחויב לשמוע בקול הרב את ההלכה שכיבוד הורים של משל אב ולא משל פרנסתו של הבן, יעלה שבכל שלושת הדברים שהאב חייב בבנו, לימוד תורה, נשיאת אישה ופרנסה, הבן לא מחויב לשמוע לאביו. ואכן מקור ההלכה שבלימוד תורה הבן לא מחויב לשמוע לרב הוא בתרומת הדשן סימן מם. תרומת הדשן שם מראה שללמוד תורה מותר לצאת מארץ ישראל. ובשביל מצוות כיבוד הורים ספק אם מותר לצאת מארץ ישראל. ומכאן מוכח שללמוד תורה דוחה מצוות כיבוד הורים. כלומר, כשרואים מה המקור של השולחן ערוך, אז רואים שבאמת מאיפה בכלל למדו את כל הדבר הזה. זה לא סתם, אנחנו בהתחלה אומרים שזה איזה חילוק, אבל כשרואים את המקור, המקור זה תרומת הדשן, תרומת הדשן, כשהוא מביא את המקור הזה, מאיפה הוא לומד את זה? הוא לומד את זה מארץ ישראל, לכיבוד הורים. הוא אומר, הרי לצאת מארץ ישראל בשביל מצוות כיבוד הורים, יש ספק אם מותר, אבל פרנסה, ולימוד תורה ולשאת אישה, מותר לצאת מארץ ישראל. כן? אז מזה, מה לומד התרומת הדשן? ומכאן מוכרח שלימוד תורה דוחה מצוות כיבוד הורים. אם כן, שלושת העניינים הללו הם דברים שההורים מחויבים לבן, ואם הם לא נותנים לבן להתפתח בהם כמו שהוא רוצה, אין הבן חייב לשמוע בקולם. זה מה שהם צריכים לדאוג לו. אפשר גם באיזשהו מקום לומר שזה גם עניין של ארץ ישראל. מה הכוונה של ארץ ישראל? ארץ ישראל זה מקום שבו הארץ אמורה לתת לי את הפרנסה, לתת לי את הגידול, האוויר דארץ ישראל מחכים. פה אני אמור לגדול. אם אני לא מצליח פה, ואני מצליח לגדול בחוץ לארץ, אז יכול להיות שזה לא הזכות הכי גדולה שיש בעולם, אבל זה מותר. כלומר, כפי שנכתב בפנים במצוות כיבוד הורים, הבן מודע לכך שההורים שמחים בכך שהוא מתפתח. המצווה היא לא שהבן יהיה עבד של ההורים,
ושלא תהיה לו אישיות משל עצמו, אלא השם רוצה שהבן יכבד ויוקיר את אלה שהשם ציווה אותם, גם להוליד אותו וגם לגדל אותו, להיות מי שממשיך אותם. כשם שניתן ללמוד זאת מההלכה שכיבוד הורים הוא משל בן, כפי שכתוב בפנים, כך ניתן ללמוד... כך ניתן ללמוד זאת מההלכה שניתן ללמוד תורה מנשיאת אישה, אין הבן מחויב לשמוע בכל הוריו. אמנם, את ההלכה שהבן לא מחויב לשמוע בכל הוריו לעניין נשיאת אישה, הרי מה מביא מהמעריק שצוין בפנים ולא למד זאת מתרומת הדשן, כיוון שבדברי המעריק ישנו חידוש נוסף. גם כאשר האב רוצה להשיא את בנו כפי שהוא מחויב, אלא שהבן חפץ לשאת אישה אחרת, גם אז אין הבן חייב לשמוע בכל אביו. שכן כחלק מצוות נישואים, האדם מצווה לשאת אישה שלבו חפץ ב... את זה שהבן, מה שהבן חפץ, זה לא שהאבא אומר לו לא לשאת אישה. הוא אומר לו כן לשאת אישה, אלא אישה אחרת. אותו דבר, אבל ללמוד תורה, גם אומר, לא אומר לא ללמוד תורה, אומר, תלמד פה, לא פה, שם. לא, שם הוא אומר לו שלא, שהגוי מעלילים, לכן... נו, בעיר זאת, הוא אומר לו שוב, להביא מוכיח בלפי שדוג, הוא לומד עכשיו איפשהו, והוא רוצה ללמוד במקום אחר, לא? אם הבן לא רוצה ללמוד תורה. תמיד רוצה ללכת למקום אחר. אז הוא יכול למחות בו. לפני הרב של שם. אתה לא יהיה כמה, משהו מצווה, לא... זה נשמע שהוא הרב, שתמיד רוצה ללכת למקום אחר, לא לאיפשהו אחר ועל הבית. טוב, אז תסתכל במעריק יותר בפנים. טוב.